מה נשמע? אני כאן עכשיו. הנה עכשיו הרב יוצא, אני מבקש ממנו ברכה. חכה לו ליד הרכב ואני יכול לחכות לו. הנה הרכב השחור והרכב שלו. אני מחכה לו פה. אני מחכה כאן. הוא אמור לבוא. לקה מאפיה. מעכבים אותו בפנים טיפה, מעכבים אותו. הנה, הוא בא. בטוח הוא בא. הוא יוציא ככה מלא אנשים מסביבו. עמית, חוזרים? לא, הוא יוצא דומה. בוא ניקח אותך, בוא. שיש לך שלום. בוא ניקח אותך הביתה, שלום, בוא. בוא ניקח אותך הביתה. רגע, אני צריך לעשות סרטון. נראה לי אני הולך, אני רק אצלם את הרב מבפנים ואני אצא. דקה. אני אעשה את זה דקה, אני אכנס לשנה בפנים. אצלם את הרב. טוב, אני רוצה שחזור נראה, אני רוצה כתוב. כולם פה מחכים לרב. טוב, אני הולך.